שלום מניצנה שבנגב, אני יואב. את ערן חרמוני אני מכיר כבר לא מעט שנים, עוד מהתקופה שהיינו שנינו פעילים בנוער העבודה והיינו נאיבים והאמנו שאנחנו יכולים לשנות את כל העולם לבד. כמי שמכיר את ערן כבר הרבה זמן, אני יודע שהוא עדיין מאמין. הוא איש חזון ומעשה שחולם וגם עושה, ואפילו יצא לי חרוז. ערן הוא סוציאל דמוקרט אמיתי בכל נימי נפשו, אין הרבה אנשים כאלה. הוא איש ישר ואמיתי, הוא לוחם צדק. מי שהיה פעיל במחאה בשנה וחצי האחרונה בוודאי ראה את ערן בהפגנות, באמצע הלילה כשהוא בא לעזור לפעילי המחאה. הוא עורך דין, כמובן בהתנדבות. הוא נלחם על הדברים שנוגעים לנו, שחשובים לנו באמת, אם זה דיור בר השגה וביטול חוק ההסדרים וכל מה שבאמת מתקשר עם צדק חברתי. אני רוצה את ערן בכנסת, ותאמינו לי, גם אתם רוצים אותו בכנסת.